אני אביב אברון, אחיה של לילך קיפניס שנרצחה, ובעלה אביתר שנרצח, והמטפל של אביתר פול שנרצח. אני גם אחיה של שושן הרן, שחטופה היום בעזה. בעלה אבשלום הרן נרצח. הבת שלו עדי ובן זוגה טל, יחד עם שני הילדים שלהם, נווה בן ה8 ויחל בת ה3, חטופים גם הם בעזה, וכך גם אחות של אבשלום, שרון, והבת שלה נועם בת ה12. גם הם חטופים? גם הן חטופים, כן. כמה בסך הכל אנשים מהמשפחה? 10 אנשים, 3 נרצחו ו7 מוגדרים חטופים. אני מספיק לדבר עם אחותי הקטנה לילך. היא אומרת, אנחנו שומעים יריות בחוץ ואנחנו בפנים. שיחה קצרה, היא נשמעת רצינית ומפוקסת, היא לא נשמעת בפניקה, ואני לא מעלה בדעתי שזו השיחה האחרונה בינינו. פתחתי, יש לנו אפליקציה של הקיבוץ סיוט. יש מחבלים בדירה של זה, שורפים את זה. יריות בכל מקום. יורים בחוץ. תעזרו לאמא שלי, מלא הודעות. כאילו, הודעות של כבשו את השכונה הזאת, איפה הצבא, למה אף אחד לא מציל אותנו. ואז ישר ניסיתי להתכתב איתם. והם עוד עונים, אנחנו בממ"ד, אנחנו בסדר. מדי פעם אני כבר התפרקתי לגמרי, ואני כזה אומר לבת זוג שלי, תרשמי להם שאני אוהב אותם, תרשמי להם שאנחנו איתם. מנסים להבין מה קורה, וסביבות 10:15 מגיעה הודעה מאבא של יובי, אנחנו בצרות. אני מקווה שנצא מזה, אנחנו אוהבים אתכם. ואני מנסה, אבא, הם שמה, אבא, כאילו, תגיד לנו מה קורה, אבא, אני אוהב אתכם, אבא, אני... ואז הבנו מהודעה שלא שמנו לב שאמא שלך, שגם שרון, דודה שלי ונועם איתם, ואבא כבר לא ענה. ואמא שלחה לב מתישהו, ואז נהיה וי אחד על כולם, שהם אפילו לא מקבלים את ההודעות. כך נראות שאריות של החיים. היסטוריה משפחתית שלמה שעולה בלהבות ונמחקת. ככל שעוברות השעות מתבררים ממדי האסון. אביב אברון מתבשר ששני גיסיו, אבשל ואביתר, נרצחו ביחד עם פול המטפל הפיליפיני. למשפחה 8 נעדרים. אחייניתו של אביב, בעלה, 2 ילדיהם, דודתו וביתה, וגם 2 אחיותיו, שושן ולילך. הביאו אותם הביתה. לא אכפת להם מכלום, זה אזרחי ישראל. זה ילדים, זה נשים, זה אבות. תביאו אותם הביתה, כל השאר הוא לא משנה, תביאו אותם הביתה ונדבר על זה.